טוב, נראה מאמר שנקרא מאמר ממדלת, עניין הצל. יש לכם? זה לא העמוד הראשון, זה השני. עניין הצל שנוהגים שבליל הושענא רבה, כל אחד בודק את עצמו אם יש לו צל, ואז הוא בטוח שיהיה לו כל טוב. זה מופיע בזוהר הדבר הזה. והארי הקדוש גם מדבר על זה, שיוצאים בחצות הלילה של ליל הושענא רבה ובודקים האם יש צל מול הלבנה, האם בצל יש ראש או אין ראש, כך כתוב. אז הוא רוצה לבאר את הדבר הזה. עניין הצל הוא סוד הלבוש, הרב אשלג, אתה יכול להביא לי את הצלחת של הבייגלה? תודה, זהו. עניין הצל הוא סוד הלבוש. שבלבוש הזה מתלבש האור, ובלי לבוש אין אור, מטעם שאין אור בלי כלי. אז זה חוק ידוע בכתבי הארי הקדוש, שאין אור בלי כלי. משמעות הדבר שאני לא יכול ליהנות מהארוחה אם אני לא רעב. משמעות הדבר, אם אין פה חור, אז אי אפשר למזוג שום דבר. כל דבר גשמי או רוחני צריך בית קיבול. וזה נקרא אין אור בלי כלי. באופן כללי מבואר שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו בכדי למלות אותנו בהנאה ותענוג. זאת הייתה סיבת בריאת העולם, ולכן הוא ברא אותנו כיצורים שרוצים ליהנות מהחיים. רצון לקבל הנאה ותענוג, זה המהות שלנו. כל אדם נורמלי רוצה ליהנות מהחיים. אחד נהנה ממדבר, השני נהנה מעיר. איזה אחד עירוני, תיקח אותו למדבר, הוא ישתגע. יש אנשים רוצים לגור דווקא בצומת של כל הצמתות, עם כל הרמזורים. למה? הם אוהבים את האקשן הזה. במיוחד בגילאים מבוגרים, הם רוצים אקשן. דווקא במבוגרים? כן, רוצים אקשן, לראות מה, מו, פה יש איזה אמבולנס, פה איזה... השקט מטריף אותם. ויש הפוכים, כל אחד לפי הבניין האישי שלו. הבניין האישי שלנו בנוי משלושה דברים, אחד מגנטיקה, עיצוב הרצונות שלנו, מה בדיוק אנחנו רוצים. כל אחד הרי רוצה משהו אחר. כשם שאין פרצופיהם דומים, כך אין דעותיהם דומות. זה מהלך אלוקי שברא את כולנו שונים, DNA שונה, פרצופים שונים, רצונות שונים. גם אם נגיד שהמשותף בין כל האנשים פה זה שהם רוצים לגור במדבר, אבל יש ריח אחר וצבע אחר לכל רצון. זה לא בדיוק אותו דבר. זאת מסגרת כללית של אנשים שאוהבים טבע מדברי, אבל יש לכל אחד גוון אחר. זה עניין של גנטיקה, זה עניין של שורש נשמה, וזה עניין של מאורעות החיים. כל אחד, מה שהוא עבר, איך שהוא נולד, איך שהוא התחנך, איפה שהוא התחנך, באיזה חברה שהוא צמח, זה ייצב אותו. אז אלו הם שלושה נתונים לעיצוב הרצונות. גנטיקה, שורש נשמה, שזה דבר רוחני, ומאורעות החיים.
עכשיו כך, הוא אומר שאין אור בלי כלי, אז באמת אנחנו כלים, כולנו כלים שמחפשים הנאה ותענוג, והתענוג הגדול ביותר שאדם יכול להשיג, זה התלבשות הבורא בתוכו. התלבשות הבורא בתוכו, בהכרה מלאה, כוונה היא שהאדם חווה את מציאות הבורא, לפעמים זה סוג של מציץ מן החרכים, לפעמים זה קבוע, זה יכול להיות קבוע. במה זה תלוי? זה תלוי בהשתוות. ככל שאדם משתווה יותר לבורא, אז הוא יותר ירגיש אותו. ככל שאדם שונה מן הבורא, הוא פחות ירגיש אותו. יכול להיות אפילו מצב של ניתוק מן הבורא, בזמן שיש הופכיות מהבורא. כל התורה והמצוות שהבורא נתן לנו, זה בכדי לחנך אותנו לסוג של השתוות איתו. התורה אומרת ולדבקה בו, להידבק בבורא. רק רגע, איך אפשר להידבק בבורא? הבורא זה לא מציאות גשמית, זה מציאות רוחנית שהיא לא מוגבלת לא בזמן ולא במקום ולא בחומר. זוהי ישות רוחנית שמוגדרת כאנרגיה אינסופית של אהבה וברכה. אז לכן, ככל שאדם מתקדם יותר בנושא הזה שנקרא אהבה, אז הוא יותר משתווה לבורא. יותר משתווה לבורא, יותר מרגיש אותו. ולכן המטרה המוצהרת של כל היהדות זה עניין של אהבה. יש בנו נשמה אלוקית בכל איש וכל אישה, זאת אומרת בתוך התת מודע שלנו יש בנו כמיהה והגדרה של אהבה אמיתית ללא שום תנאי, שזה צורת האלוקים, ואנחנו צריכים ללמוד איך להוציא את הנשמה האלוקית שבנו מהאלם אל הגילוי ולהפעיל אותה. להפעיל אותה זה אומר שככל שאנחנו פחות משתמשים במה שסביבנו בצורה אגואיסטית, אלא בצורה אלטרואיסטית, בצורה אוהבת. זה כולל אפילו את השימוש בדומם, בצומח, בחי ובמדבר. השימוש בהם צריך להיות בכדי להועיל להם ולא בכדי לספק את האהבה העצמית שלי. אז ככל שאדם מתקדם יותר בעניין של ואהבת לרעך כמוך, אז הוא יותר משתווה עם האלוקים, ואז הוא יותר מרגיש את האלוקים. וזה למעשה החלום הגדול של ליצור רומן ממשי עם האלוקים, רומן אינטימי, מאיר, עוצמתי, של הרגשת האלוקים. אז זה תלוי בנקודה הזאת. כשהוא מדבר פה על צל, המאמר פה מדבר על הצל. אפשר להעביר דף לגברת.
אני אגיד לו את שלי, כי אני צריך לעזור. היה לי עזור אותנו? כן, מועדים לשמחה, נכדים חכים לי בארבע. מועדים לשמחה. זה שמח אותם גם. כל טוב לך. כל טוב. אז הוא מדבר פה על הצל שבודקים בו שענה רבה. הצל הזה זה משל. גם הסוכה היא עניין של צל. הסוכה בזוהר נקראת צילה דמאמנותה, צל האמונה. והפסוק אומר, נעשה אדם בצלמנו. צלמנו זה גם עניין של צל. והפסוק אומר, בצילו חימדתי וישבתי, כי פריו מתוק לחכה. אז מה זה הצל הזה? בטבע יש את השמש, ויש עץ עם נוף, ואתה יושב מתחת לנוף, אז הנוף של העץ חוצץ בין השמש לבינך. אתה מוצל אבל, מה סגה? אתה מוצל, כלומר, הצל של העץ מציל אותך מיקידת השמש. אז מה זה צל על פי חוכמת הקבלה? מבחינת עבודה פנימית, כאשר ההתמקדות של כל היהדות זה בלפתח אהבה בינינו, אז נצרך עניין של צל. צל נקרא הסתרה. העץ מסתיר את השמש. לייצר מן חלל פנוי. כן. מבחינתנו האישית, השמש, השמש שלנו, זה התענוגים החושניים ותענוגי השכל. בשפת החסידות זה נקרא מוחה וליבה. האמונה קשורה למוח והתענוג, אהבה, החושניות יותר קשורה ללב, כן. אז הנקודה היא כזאת, שכשאנחנו מנסים לייצר אהבה בינינו לבין הזולת, זה יכול להיות בינינו לבין בת זוג, או בין חברים, או בין תלמיד לרב, או בינינו לבין הבורא. מכיוון שהמהות של האדם זה רצון לקבל הנאה ותענוג, זה המהות הטבעית שלנו. אנחנו, מהרגע שאנחנו נולדים, עד הרגע שאנחנו מתים, אנחנו רוצים ליהנות מהחיים. ולכן, הרצון הזה האובססיבי ליהנות מהחיים, הוא מייצר הרבה פעמים מחלוקות ומריבות. עם אנשים שסביבנו, שנדמה לנו שהם מונעים מאיתנו את ההנאות שלנו והתענוגים שלנו. זה מייצר מריבות, מחלוקות, ויכוחים, זה מגיע גם למלחמה, לעוינות, כי כל אחד רוצה את התענוג שלו. וכשכל אחד מושך ב... זה סך הכל ההבנות שלו בעצם. נכון. התענוג שלי מתבטא גם בעניין החושני. למשל, אני שותה קפה, טעים. אבל התענוג שלי הוא גם שכולם יתפקדו לפי ההבנות שלי. יש לי דעות, על כל דבר יש לי דעות, ולהוא יש דעה אחרת. ואם להוא יש דעה אחרת, אז מתחיל להיות ויכוח. אני הייתי רוצה שכולם השתחוו לדעה שלי.
אז לעשות צל, הפירוש הוא, לעשות צל על השמש. כלומר, לחסות. אם אני רוצה לבנות למשל אהבה, ניקח לדוגמה זוגיות, אז אם כל אחד מושך לכיוון שלו, זה יהיה פיצוץ. ואחוז הגירושין הולך ועולה, כי אנשים בכלל לא יודעים איך לחיות אחד עם השני, כי כל אחד מצפה שהשני ישרת אותו, והשני יספק לו איזה סחורה שתענג אותו. ולא בשביל זה באנו לעולם. אנחנו באנו לעולם בכדי לבנות אהבה לזולת. לתת לא על מנת לקבל. לתת שלא על מנת לקבל, נכון. וזה לגמרי למעלה מהטבע. הטבע שלנו זה לקבל ולקבל ולקבל. לתת על מנת לקבל. הטבע שלנו הוא מסחרי. אנחנו בעצם כולנו סוחרים, נותנים מתוך חשבון אוטומטי מה אני ארוויח. אבל להשיג הסתכלות על השני, שהשני הוא אוצר יקר מאוד, והוא חשוב הרבה יותר ממני, להשיג הסתכלות כזאת, זה אומר להשיג אהבה בלתי מותנית, ועל ידי כך המחלוקות לא יתקיימו. זאת אומרת, אם כל אחד מושך לכיוון שלו, אז ממילא כל אחד רב עם השני. אני רוצה ליהנות, תשטוף אתה את הכלים. למה אני אשטוף את הכלים? טוב, בוא נעשה תורנות. אתה ביום שני, אני ביום רביעי, כל מיני סוגים של נגושיישן, מסע ומתן, זה הכל מסחר. וגם בענייני שכל אותו דבר. אתה מבין ככה, הוא מבין ככה, אני מבין ככה. אז הנקודה היא, התורה רוצה להביא אותנו למצב של הסתכלות פנימית, לראות את הנשמה האלוקית שיש בשני. אם הנשמה האלוקית חיה בי, אז היא מסוגלת לזהות את הדומה לה, את הנשמה האלוקית בשני, ולהחשיב, ולהעריך, ולאהוב. זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. לכתך אחריי במדבר זה מראה על נאמנות. שאחד מוכן ללכת אחרי השני אפילו במדבר. גם אם אין איזה הנאות מגולות, איזה תענוגים מגולים, אני הולך אחרייך. אני הולכת אחריך. אז זה העניין של הצל, כלומר לחסות את האינטרסים. אז זה מה שכתוב פה. עניין הצל הוא סוד הלבוש. שבלבוש הזה מתלבש האור, ובלי לבוש אין אור, מטעם שאין אור בלי כלי. אז אני נתתי דוגמאות גשמיות. זאת אומרת, אם אני לא רעב, אני לא יכול ליהנות מאוכל. אין אור בלי כלי. אבל יש גם סוגי כלים אחרים. למשל, לשרת באיזה תפקיד רציני בצבא, אז אתה צריך להיות בעל הכנות מסוימות, לענות על קריטריונים מסוימים, גם זה נקרא כלי. כלי זה הכנה, כל הכנה מכל סוג שהוא זה כלי. לפגישה עם ראש הממשלה יבדקו אותך מלמעלה עד למטה, לראות אם אתה עומד בקריטריונים. גם הקריטריונים נקראים כלי. אם יש לך את הכלי, תקבל את האור. אין לך את הכלי, לא תקבל את האור. אישה מוכנה להתחתן עם גבר, היא בודקת אותו, והוא בודק אותה. האם יש לו את הקריטריונים שהיא רוצה? אחרת, אז מקסימום שלום שלום מרחוק. אבל היא לא נותנת לו להתקרב אליה. אותו דבר הבורא ואנחנו. הבורא לא ייתן
למי שאוהב רק את עצמו בצורה אגואיסטית, הוא לא ייתן לו להתקרב אליו. אין לו כלי לקבל את האלוקים. כי האלוקים מוגדר כאור אבסולוטי של אהבה טהורה. אין לו מה לקבל מאיתנו. כל היקום הזה נוצר מתוך אהבה רק בכדי לתת לנו. אז אם אנחנו רוצים להיכנס לתוך היכל המלך מבחינה תודעתית, רק שאנחנו בתודעה של מה שהוא התכוון אליו. כן. אז אנחנו רוצים כשירות להיכנס לתוך היכל המלך, אנחנו צריכים לעמוד בקריטריונים מסוימים. אז לכן, הקריטריון הזה נקרא אהבה, אבל אהבה היא נמדלת גם ביכולת שלך לעצור, לחסות את היצרים האגואיסטיים, את האלימות השונה והברוטליות השונה שיש בך. אם אתה לא מסוגל לעשות את זה, אז אתה לא יכול לקבל דריסת רגל בתוך היכל המלך. זה מה שכתוב פה. מה רצית לשאול? השם לפי החכמים מתגלה לנו בכמה פנים. שם? השם, הבורא. חוות שם. יש שם אחד שעושה לי קצת, אני צריכה ליישב אותו עם שם השם. וזה השם, אני השם לא שיניתי. אני הוויה לא שיניתי. אז באמת, השם הזה, איך הוא מתלבש באהבה, או איך הוא מתלבש בי לאיזשהו שוויון איתו, עם השם הזה. למה דווקא השם הזה, מה יש פה שם? אז אני אסביר לך, אני אסביר לך. אנחנו נולדנו צד הטבע המגולה, אומר הפסוק, עיר פרא אדם יוולד. אדם נולד חמור פרא. מכיר רק את עצמו, מבין רק את עצמו, פועל למען עצמו. אבל שמו בתוכנו נשמה אלוקית עם פוטנציאל עצום. וזה נס, כאילו החמור הזה, להצמיח מתוכו אדם, זה נס לא קטן. כן, זה נס לא קטן הדבר הזה. וכל היהדות, עם כל החגים שלה, עם כל הגדול שלה, זה רק סביב הנקודה הזאת. כאילו לקחת את החמור האגואיסטי הזה, ולאט לאט לגלות בו את הנשימה האלוקית שבו. שתהיה לו נשימה חמצן מלתת, מלאהוב. אבל לאהוב לא בצורה מסחרית, כאילו אני נותן לך, עכשיו תתני לי, זה מסחר, זה לא אהבה. יש שלוש דרגות, דורס, סוחר ואוהב. מה שהעולם קוראים אהבה באופן כללי זה מסחר. ולעבור ממסחר לדריסה, זה לא רחוק. דריסה זה הפן הכי שלילי שזה. כן, כי בזמן שהיא לא מספקת את הסחורה, אז אני כבר מתחיל להיות עצבני. אז לעבור משם לדריסה זה לא רחוק. ולכן הרף שמבקשים איתנו זה אהבה טהורה. לא מסחר, מסחר זה... אבל המסחר זה שלב... זה שלב ילדותי, הבעיה היא שהעולם נמצא בילדות הזאת, נתקע בו לגמרי. ולכן אנחנו רואים ציוויליזציה מכוערת ביותר, מאוד מאוד מכוערת. אני חושבת שבעל הסולם מגדיר את זה בצורה הכי מדויקת שיש, מה זה אהבה. כאילו לקח את הרצונות של האחר ולעשות אותם בשלך. ורק לא להבדיל בין הרצונות שלך למישהו אחר בחשיבות שלהם. וזה נקראת הדברה הכי מדויקת שאפשר שמאף פילוסוף לא... לא שמעתי את הדבר הזה. כן. אבל זה עדיין לא... אז מה שרציתי לומר... מה
ולפי גודל הלבושים כן מתגדלים ומתרבים האורות. זאת אומרת, ככל שאני מכסה יותר את השמש, ושמה זה השמש? אני בטוח שאני שמש העמים. אני פיקח, אני חכם, אני מבין, אני קדוש. אני שמש העמים. אז ככל שאני מכסה יותר את השמש האגואיסטית שלי, אז האלוקים מתגלה. והמשימה היא להגיע למצב ממש סוג של נבואה, קבועה. והיא ידע ואמונה עד בו השמש. כן. ובזמן שנאבד לו הלבוש, זאת אומרת, אם אדם לא יכול לחסות יותר את השכל שלו, פתאום תופס קריזה ועומד על הדעות שלו ועל הרצונות שלו, אז הוא לא יכול לחסות. אז אם אין לבוש, זאת אומרת אין כלי, אם אין כלי אינו. זה באמת הפוך על הפוך. בגשמיות, אם אני שם משקפיים, משקפי שמש, זה משקפיים עם כיסוי, אז אני יכול לתפקד. אבל כאילו באמצע היום ללכת בלי הדבר הזה, והשמש בתוך העיניים שלך, אז היא עושה לך חושך בעיניים. אז זאת אומרת, זה הפוך על הפוך, כאילו אתה צריך כיסוי בשביל כן להשתמש בשמש. כי בלי כיסוי, אז היא שורפת אותך ומעברת אותך. אז אותו דבר ברוחניות. אתה צריך לחסות את העיניים. מה זאת אומרת לחסות את העיניים? חכמי ישראל נקראים עיניים. בתורה כתוב עיני העדה. מה זה עיני העדה? חכמי ישראל, הם נקראים העיניים של העדה. כי העיניים זה לא רק ראייה חיצונית, זה ראייה פנימית, זה השכלה, זה הבנה. עיני העדה. אז לכן צריך לחסות את העיניים. הכוונה היא שהרבה פעמים בחיים אתה צריך לחסות את החוכמה שלך ולקחת את דעת התורה. כאילו שאתה אידיוט, למחוק את עצמך. הפסוק אומר, אדם הוא בהמה תושיע השם. אומרים חכמים, מה זה אדם הוא בהמה תושיע השם? מה, חכמים מדברים על תשועה לבהמות? למרות שגם את זה לפעמים צריך. אבל חכמים מדברים על... חכמים מדברים על עניין הדבקות באלוקים. אז מה זה אדם הוא בהמה תושיע השם? אומרים חכמים כך. אלו, שימו לב למילים. המילים של חכמים הם אוקיינוס של עמקות רוחנית. אלו שערומים בדעת כאדם. זה דברי החכמים? כן. ומשימים עצמם כבהמה. אדם הוא בהמה תושיע השם, הפירוש הוא לא טמבלים. תגיד את זה עוד פעם. אני אגיד את זה עוד פעם. זה לא טמבלים. כאילו חושבים שהעניין של אמונה מיועד לטמבלים. הוא ממילא לא מבין כזה, אדם בלי ביקורת, אז הוא... זה המאמינים. ההפך הוא הנכון. אלו שערומים בדעת כאדם, פיקחים מאוד מאוד, מבינים עניין בשנייה, ומשימים עצמם כבהמה, כאילו שהם לא מבינים. הם מסוגלים לחסות את השכל שלהם לטובת הזולת. אתה צודק. לטובת עם ישראל. אני מבין ככה, אבל לטובת עם ישראל אני מוחק את הדעה שלי. אני מוכן למחוק את הדעה שלי. לטובת הזוגיות שלי, אני מוכן למחוק את הדעה שלי. אם הדעה שלך טובה, אז זה יכול להיות לטובה שתמחוק אותה. הדעה שלי היא תמיד טובה, אבל היא טובה לי. זה עוד לא אומר שהיא טובה לשני.
אתה בסדר, כאילו, דיברת על חכמים. שהדעה שלהם טיפה... חכמים מורים לנו דרך. אם אתה רוצה להיכנס לתוך היכל המלך, אז אתה צריך ללמוד אהבה מהי. אהבה זה לא רק דבר לבבי. אהבה נבחנת. אהבה באה למבחן. אם אהבה לא נבחנת, אז אני לא יודע שום דבר. אהבה צריכה להיבחן. אתה אוהב את אשתך, אהבה אמיתית, זה צריך להיבחן. ככל שאתה יכול לוותר יותר בשבילה, זה סימן שאתה באמת אוהב. אתה מחשיב אותה. ואתם יודעים, בשביל ליישר ברזל לקום, אתה צריך לכופף אותו על הצד השני. זה לא יעזור לי לכופף אותו לאמצע בלבד. אני צריך לכופף אותו לצד השני, לכדי ליישר אותו. זה אומר שבענייני האהבה, מכיוון שנולדנו אגואיסטים, אז אנחנו צריכים ללכת לצד השני. כלומר, כמו שהחיילים היקרים שלנו מוסרים נפש ממש בכל החזיתות. למסור נפש זה דבר קיצוני. זהו, אני מפסיק את החיים שלי, גמרנו. נגמר. אתה נותן את החיים שלך, ואתה היית כלא היית. לא פשוט. אתה מוחק את עצמך בשביל מה? בשביל עם ישראל. לא פשוט. אז אותו דבר אנחנו צריכים לעשות. כמו שהם מוכנים למסור נפש, כולנו צריכים למסור נפש. למה שרק הם ימסרו נפש? ואנחנו בעורף לא צריכים למסור נפש? אז למסור נפש, הפירוש הוא, שאני מוכן בזמנים מסוימים לפי הצורך לנעול את הרצונות שלי לטובת הרצונות שלו. לנעול את ההבנות שלי לטובת ההבנות שלו. מה זה בזמנים מסוימים לפי הצורך? זאת אומרת, אם השני צריך. לזולת. אם השני צריך, זה נקרא תולה ארץ על בלימה. אומרים חכמים, תולה ארץ על בלימה, זה הבולם את פי בשעת מריבה. בלימה. אז זה מודל. זה מודל, זה הגדרה, כאילו בולם. בולם זה כיסוי, אני סוגר עכשיו. אני נועל את העסק, אני נועל את האגואיסטיות שלי, את הרצונות שלי. למה? כי יותר חשוב לי שאשתי תהנה, שלה יהיה טוב. אם לה יהיה טוב, אז גם לי יהיה טוב. ובהתמודדות ביני לבינה, כל אחד מושך לכיוון שלו, בסוף החבל נקרא. בוא, אני רוצה להגיד. אז לכן אנחנו צריכים ללכת בצורה של אהבה קיצונית. זאת אומרת, התענוג שלי בחיים, זה צריך להיות, אהבה זה תענוג גדול מאוד, שאתה אוהב את השני, אהבה אמיתית, זה תענוג גדול. ואהבה צריכה לבוא למבחן, כמו שאמרתי, והמבחן נקרא צל. האם אתה מוכן לחסות את הרצונות שלך ואת ההבנות שלך? אחרת אין קיום. לא יהיה פה קיום, לא לנו בתור פרטים. אנשים פרטיים, ולא לעם ישראל, לא יהיה פה קיום. כל אחד מושך לכיוון שלו, כל אחד מקלל את השני, וכל אחד חושב שהשני הוא בוגד, והוא לא מוסרי, וכל הכינויים, הכללות הכי גדולות, כל אחד חושב על השני, אז בזה נגמר כל הסיפור. וזה ש... זאת אומרת, השביעי באוקטובר בא לנו בגלל זה, אני התפלטתי, אבל זה מילים שבאו מיאיר גולן. הוא אמר לפני איזה 10 ימים, ברעיון ברדיו, הוא אמר שאני, השביעי באוקטובר היה מבחינתי דבר צפוי, יאיר גולן, מפני שכולנו רבים עם כולנו.
שזה היה צפוי. כולנו חולקים, וחולקים בצורה הכי, הכי מכוערת שרק אפשר. זאת אומרת, זה מכנה את המתנחלים תת אדם, והמתנחלים מכנים אותו ככה, וסמטוחה אחת שלמה, שנאה כל כך גדולה, אז ברור שמי ירוויח מזה? שונא ישראל. אם יהודי אוכל יהודי, אז הערבי גם יאכל את היהודי. למה לא להשתתף במסיבה? בהחלט. עכשיו, זה שיש לנו פה רחמים גדולים, והקדוש ברוך הוא נותן לצבא הגנה לישראל להגיע להישגים רציניים, אבל, אם אנחנו לא נשנה לחלוטין את כל תפיסת העולם שלנו, אז אתם יודעים את הפתגם הידוע, לא יודע, זה פתגם בדואי, שהערבי מניח את חרבו ל-40 שנה, אחרי 40 שנה הוא מוציא את החרב ונוקם, והוא עוד אומר מיהרתי. זה פתגם בדואי. נראה לי שזה, לא, אני חושב שזה, כן, נכון? זאת אומרת הערבים, הנקמה שלהם היא ארוכת טווח. כן, כן, הם לא, וכשהם נוקמים אז הם נוקמים עד הסוף, בלי הבחנות, בלי אין ילדות, אין ילדים, אין שום דבר. זה מה שראינו מן פרץ כזה. שאלה באמת איך... אני באמת מאמינה שכל הנקמות בנו לא קשורות לדילאים. ושאם היינו ראויים למקום הזה, היה נפתח לנו את השתי החדות, ואף אחד לא מתעסק איתנו. כל מה שיש לנו ללמוד כשהדברים לא מתייחים כרצוננו, זה איך לדייק את הרצון. תמיד מאשימים את הערבים, את כל מה ש... את כל מי שאפשר. להאשים, חוץ מאשר להאשים. איך אנחנו לא השגנו שלום פה, עד היום? בינינו קודם כל. בינינו, כן, כן, ברור. קודם כל בינינו, אחרי זה. אחרי זה. אני מדבר על שלום אחר. אני חושב שאת מה לדבר על שלום אחר. לא, אי אפשר, אי אפשר. אי אפשר להגיע לשלום, מי שיהיה שלום בינינו. נכון. זה הנקודה. נכון, אבל המטרה היא לא שלום בינינו, המטרה היא שלום בעולם כולו. אבל זה מתחיל לגמרי בינינו. זה שימי, אני אענה לו רגע בראשיך. הלו, בסדר, אנחנו באמצע השיעור עכשיו. ביי. וזה סוד אמת ואמונה. אמת נקרא האור, והאמונה נקראת הכלי. שזה סוד הקדוש ברוך הוא והשכינה. הקדוש ברוך הוא השוכן, השכינה היא הכלי שלו. אז זה מה שאמרנו פה, באיזה כלי מתלבש שוכן עד? בכלי שיש בו אהבה ואמונה. הגיע להשגה מסוימת. כן. בלי זה אתה מסתובב בחוץ. כן, וזה סוד נעשה אדם בצלמנו. מה זה בצלמנו? כלומר, כל השם הזה, אדם, מה זה השם אדם? זה בא מלשון דמיון, פסוק בישעיהו, אדמה לעליון. אני רוצה להידמות לבורא. מה הוא רחום, אף אתה רחום. אז להידמות לעליון זה עבודת חיים, זה לא, זה גם לא לחיצה על כפתור, וזה גם לא איזה רגע קטן, אלא זה, הכוונה היא שאנחנו צריכים לייסד בכל מוסדות החינוך, בכל המגזרים, לימודים כאלו שעליהם מדובר כאן. לימודי אהבה, איך לאהוב את השני. זה דבר שצריך להילמד. אינסטלציה זה דבר שנלמד. אינסטלציה, חקלאות, מחשבים, כל דבר לומדים.
את הדבר הזה לא צריך ללמוד, הרי זה יותר עמוק ויותר מקיף ויותר קריטי ודרמטי מכל דבר אחר. אז זה צריך להילמד, וזה צריך לבוא למצב שיותר ויותר אנשים מנסים ליישם זאת, עד שזה הופך להיות האטמוספירה הציבורית. זאת השאיפה. יותר בתוך הטראומה הציבורית שעברנו עכשיו, ומתוכה אין לנו הרבה ברירות. הטראומה היא גם כל סוגי המחלוקת שישנה. כן, ההשתתפות שלנו. הרבה קולות בעם מדברים עכשיו בעניין של אחדות, ודי עם המחלוקת ודי עם הוויכוחים. אבל אני אומר ש... אני אומר שצריך ללמוד את זה. כן. ללמוד. כי אי אפשר סתם סיסמאות, אתה תולה כל מיני סלוגנים על המכוניות, אחדות. דרך הפתח הזה ל... קודם כל, אדם צריך ללמוד את עצמו, ולהבין את עצמו ממה אני בנוי ואיך אני בנוי. מי אני? וכשאדם יבין מי אני, את המבנה שלי בעצמי, אז הוא כבר יוכל גם להתקשר עם השני. אם אדם לא יודע מי הוא, איך הוא יכול לאהוב את זולתו? אז זה לימודים, זה דברים שצריך ללמוד אותם. לבחון כל דבר לגופו של עניין זה לא פשוט. כי אנחנו צריכים לשים את כל הדעות שלנו בצד כל פעם מחדש. ואני חושבת שחייבים מנהיגים כאלה. כאילו, אם אנחנו, עם כל עבודה שלא נעשה, אם יהיה לנו מנהיגים רעים, אנחנו לא נצליח. אנחנו חייבים מנהיגים שימשכו אותנו כאן. והחובה של מי שמודע מדבר הזה, להשיג לנו מנהיגים. אז זה שוב אבל האחריות עלינו. רק עלינו. מנהיגים שאת קוראת רעים, זה שיקוף שלנו. זה לא... כן, זאת אומרת, יש פה איזשהו מבנה שקוראים לו דמוקרטיה. שצריך לשנות את זה. ואם אם העם ייבנה מלמטה אחרת, אז הוא גם יבחר אחרת. הוא גם ישנה, אז הוא ישנה, אז העם ישנה את זה. אבל צריך להציע לו לשנות את זה. עוד לא מציע. כל ההצעות ששמעתי עד היום בעקבות הטבח האחרון, אף אחד לא באמת אומר, בואו נשנה את הכללים. עוד לא הגיע לכדי, את יודעת, אני חושב שהדברים האלה יבואו יותר לידי ביטוי ברגע שיוכרזו בחירות אומנם, שיגיע הזמנם. כי עד עכשיו אף אחד לא יודע, אתה יודע, כל הרעיון הזה של להתעסק בפוליטיקה באמצע מלחמה, זה לא הכי בריא, וכולם נופלים בפח הזה, ואוי ובוי איך שזה נראה ואיך שזה מרגיש. אבל זה יגיע לידי איזשהו מיצוי, ואז יש באמת תהליך מרחיב דעת. אני מקווה ש... אני מקווה, אבל באמת אני לא מצליח. לא, כרגע השדה נראה די נבול, וגם פה השדה די יפש. אין הרבה גשרים, לא צמח כלום. אולי פתאום איזה גשם טוב יעורר גם את העם שלנו. זה יכול לקרות. שנהיה רואים לזה, זה יקרה מעצמו. כמו שהרב אמר, זה מראה. שזה, כדי להיות רואים לזה, אנחנו צריכים מודעות. הכל מתחיל מלימוד, לימודים. גיאוגרפיה לומדים. חקלאות, אינסטלציה, כל דבר לומדים. פתיחת הלב הזה, כן. Mm-hmm. החוכמת הקבלה היא זאת שמיועדת ללימודי האדם, שאדם יבין מי הוא, ויתחיל לאט לאט לשנות את כל התקשורת שלו עם הסביבה, גם התקשורת במעגל הקרוב וגם במעגלים היותר רחוקים. אני סבור ש... זה צריך להיות
הכל צריך להיות אחרת, אבל זה צריך להיבנות מלמטה. לדעתי לא כל אחד יכול להציע את עצמו בבחירות. צריכה להיות ועדה מיוחדת שתאשר לאדם להציע את עצמו בבחירות. וזה צריך להיות אדם שהוא מוכיח את עצמו לאורך שנים בעשייה לא מניפולטיבית למען עם ישראל, למסירות נפש. אז אני נבחרים ממש, מה שנקרא הנבחרים. לא, יש לנו מפקדים מדהימים. בית הנבחרים. תראה, ברמה מסוימת זה היה. זה היה מדהים. זה היה. וזה השתרש וזה נתקע וזה צריך להמשיך ולהתפתח. צריכה להיות ועדה בלתי תלויה לחלוטין שהיא מאשרת לאדם להציע את עצמו להיבחר, לא להיבחר. למי יעמוד בוועדה הזאת שכולם פוליטיקאים? ענת עובדת על זה. לא פוליטיקאים, זה לא צריך להיות פוליטיקאים. לא, כולם פוליטיקאים. לא, אם אנחנו משנים את הכללים של הפוליטיקה, תראי, פוליטיקה זה ההתנהלות של מדינה באופן כללי, זה פוליטיקה. שלחתי את יצחק לפזר. פוליטיקה, אם אתה משנה את הכללים, אז יכול להיות פוליטיקה טובה. הרעיון הוא באמת שתקום ועדה על כל תפקיד ותפקיד, שיתנו לנו לבחירת העם, נגיד 10 מועמדים ראויים לכל תפקיד, שאנחנו נבחור בלי תעמולה, אלא בענייניות של הסבר על הדרך, על החזון, על מה הוא עשה עד היום. כן. ענייני רעיון עם עיתונאי, וככה כל אדם יבחר... קשה לזכך את המערכת. לא קשור ימין. זה תלוי בזיכוך שלנו. ככל שכולנו בתור אינדיבידואל פרטי, כולנו נלך יותר ויותר לחיים של זיכוך, אז ממילא תצמח פה אווירה ואטמוספירה יותר ויותר אמיתית. המילה פוליטיקה בעצמה היא לא מילה שמרגישה טוב. היא הפכה להיות מילה גסה. כן, כי אנחנו מדברים פה על חבורת אנשים, המושג הזה כנסת, זה התכנסות של אנשים לטובת עם ישראל. זה מה שצריך להיות פה. אני אומר המושג כנסת, כנסת ישראל, זה התכנסות של נבחרי הציבור, לטובת עם ישראל בכנות הגדולה ביותר.